שמחה. כמה נפלא לראות בלילה הגדול הזה, ליל הושענא רבה, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל, בכל המקומות, יושבים ועוסקים בתורה במשך כל הלילה, גם בקריאה מהלימוד, גם בשיעורי תורה. אנחנו נמצאים בחג הסוכות, ביום האחרון של חג הסוכות, יום הושענא רבה. אחד הדברים הגדולים, המצוות הגדולות שנאמרו בחג הסוכות, ושמחת בחגיך. כל מצווה, כל חג יש מצווה לשמוח. אבל בסוכות יש משמעות מיוחדת, ונתבונן בעזרת השם בכמה עצות טובות, איך לקחת את השמחה של סוכות לכל השנה כולה, וגם מה המשמעות של הימים הגדולים האלה, היום השביעי של חג הסוכות, לאחר מכן שמיני עצרת, אין חג שהוא ביום השמיני. החג היחיד שהוא ביום השמיני זה שמיני עצרת. פסח יש שבעה ימים וזהו. שבועות מגיע אחרי שבע שבועות תספור לך, זה שבע כפול שבע. סוכות שבעה ימים. אבל מיד אחרי סוכות יש עוד חג, שמיני עצרת. בחג הפסח היום השביעי הוא חג. ושמיני עצרת הוא יום טוב בפני עצמו. בליל שמיני עצרת מברכים ברכת שהחיינו בקידוש. לא יושבים בסוכה. זה לא המשך של סוכות. אמנם הוא היום השמיני, נקרא שמיני עצרת, אבל הוא חג בפני עצמו. כדי להבין את העומק של משמעות החגים, מתבוננים בסבב של כל חגי השנה. מהו החג הראשון שיש לנו בתורה? חג הפסח, לא ראש השנה. ראש השנה הוא בחודש השביעי. חג הפסח, על ניסן נאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. הביאו כאן פתק שנקדיש בעזרת השם את הדברי תורה לרפואת החיילים שנפגעו בטול כרם, לירון בן שולה, אלכסי בן אליאנה, שלב בן משי, אביאל בן ענת, וכן לרפואת ישראל בן ג'מילה וכל החולים בעם ישראל, שהשם ייתן לכולם, לכל כלל ישראל, גזרות טובות, ישועות ונחמות, שיהיה פתקה טובה לכולם לאורך ימים ושנות חיים, ורפואה שלמה לכל החולים והפצועים. חג הפסח הוא מתחיל את החגים של השנה. החודש הזה לכם ראש חודשים. מה זה בעצם חג הפסח? עם של עבדים נמצא במצרים, עדיין לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, היו עובדי עבודה זרה כמו המצרים. עשה להם הקדוש ברוך הוא 10 ניסים, 10 מכות למצרים, כדי שגם עם ישראל יכירו שהקדוש ברוך הוא שולט בכל מערכות הטבע, לא כמו שהמצרים חשבו שיש אל הים ויש אל הפריון ויש אל היבשה, וכל דבר היה להם אליל. הראה להם הקדוש ברוך הוא שיש אל אחד ששולט בכל מערכות הטבע, זה כל 10 המכות. לכן לא נתן מיד את מכת בכורות והיה מוציא את ישראל, יכל לעשות את זה, אבל נתן שיכירו. אחר כך שחטו את הכבש, שזה עבודה זרה שהיו עובדים אותו, כדי להוכיח אם זה גמרנו, זה היה קורבן פסח. אחר כך יצאו, כל יום צריכים לעלות ממדרגה למדרגה, אי אפשר לקבל את התורה מיד, צריכים לתקן את עצמם. 49 ימים כל יום יוצאים משער טומאה אחד, כלומר מהרגל לא טוב שהיה להם, עולים לשערי קדושה. יום ה-50 קיבלו את התורה. אז עכשיו הסדר מובן, יוצא עם ממצרים, לא מכיר את הקדוש ברוך הוא, מתקן את עצמו, מתעלה, עכשיו יכול לקבל את התורה. אחרי שקיבלו את התורה, כותב ספר החינוך, הקדוש ברוך הוא עשה חסד שפעם בשנה הוא דן את בני האדם. הוא אומר, יום של דין, למה זה חג? ראש השנה, מישהו חוגג ביום שיש לו משפט? אומר ספר החינוך, זה חג. כי אם לא היה משפט כל שנה, אדם היה זורם כל החיים שלו, צובר סקים של אבונות חס ושלום, אחרי 120 בא לעולם הבעיה נבהל. אבל כשכל שנה יש משפט, יש אלול, אדם עושה תשובה, מתקן, גם אם לא מושלם, אבל הרבה מהאבונות שלו נמחקים, אדם עושה תשובה אמיתית, הכל נמחק, מתחיל דף חדש, ראשון הוא לכם, ראשון לחשבון אבונות. אז יש את ראש השנה, שאחרי שקיבלנו את התורה, אפשר לדון, לפני שקיבלנו את התורה, את מי אתה דן, על מה אתה דן? נתן תורה, עכשיו אדם יודע מה מותר, מה אסור, דן.
עשרת ימי תשובה, ואז מגיע יום הכיפורים, שזה יום של מחילה וסליחה וחפרה, שבינוניים כלואים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים, זה עוד חסד שנתן הקדוש ברוך הוא, אפילו שהיה משפט, אפשר עוד לתקן. וכל אדם כתוב שצריך שיראה עצמו, כאילו חציו חייב, חציו זכאי. לא יגיד אני צדיק, גם לא יגיד אני רשע, כי רק הקדוש ברוך הוא יודע לדון מה כנגד מה. מגיע יום הכיפורים, שעת נעילה, חותמנו לחיים. עשרת ימי תשובה זה כותבנו לחיים. שעת נעילה זה כבר החתימה. עכשיו יוצאים אחרי יום הכיפורים, זקים, טהורים ונקיים. עכשיו אתה יכול לשמוח בסוכות. כתוב אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אדם שהוא מוכתם בעוונות, הוא כל הזמן בלחצים, כל הזמן בפחדים. אבל כשהוא נקי מעוונות, אדם שהוא ישרה לב, הלב שלו ישר, לא עקום, לא צריך להסתתר, שלא יראו שאני עושה. ישרה לב, האדם הזה יכול להיות שמח, נקי עם הקדוש ברוך הוא. לכן אחרי כיפור מגיע חג הסוכות. בסיום נעילה, לפני תפילת ערבית, אומרים שבע פעמים השם הוא האלוקים. מה זה העניין של השבע פעמים? אומרים חכמי הקבלה, השכינה שירדה לעולם, כתוב דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מתי זה? הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שכמו מלך יוצא מהארמון. אז הקדוש ברוך הוא בינינו. למה? כדי שנוכל לפגוש אותו ככה בקלות, לעשות תשובה, לקבל מחילה. הסתיים יום הכיפורים, כל פעם שאומרים השם הוא האלוקים, השכינה עולה מרקיע לרקיע. אז שבע פעמים, שבעה רקיעים, עד שהשכינה חוזרת למקומה. אבל אם כך, אז מה קורה איתנו? אנחנו נהיינו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו שכינה עלתה לרקיע השביעי. בסוכות כל יום עושים הקפה. ביום הושענא רבה עושים שבע הקפות, נכון? בתפילת שחרית בעזרת השם. בסוף הלילה של ליל הושענא רבה, אפילו שכל הלילה עמלים בתורה ויש כבר עייפות בתפילה, אבל מתאמצים מתוך שמחה וחדווה, עם הלולה והאתרוג מקיפים שבע פעמים את הטבע. צריך לדעת, כשמקיפים שבע פעמים, בעיניים גשמיות זה נראה שאנחנו דורכים על אותה רצפה. בעיניים רוחניות, כל הקפה אתה עולה קומה, כמו בספירלה כזה. כל הקפה עולים קומה ועוד קומה ועוד קומה. זאת אומרת, שכעת אנחנו עולים לרקיע השביעי, זה הבחינה הרוחנית הזאת של חג הסוכות, שעל ידי השמחה בעבודת השם, השמחה במצוות, השמחה בתורה, האדם יכול להגיע לבחינה של הרקיע השביעי. שמיני עצרת זה כבר פסגת חגי השנה, פה נגמרו החגים של התורה. אחר כך יש פורים וחנוכה, חנוכה פורים זה מצווה מדרבנן. אבל התקרה של כל החגים שבשנה זה שמיני עצרת. לכן תקנו לנו שמחת תורה דווקא בשמיני עצרת. היה לכאורה ראוי שתקנו לנו שמחת תורה ביום חג השבועות, שנתחיל בראשית, נסיים את כל התורה בחג השבועות, ואז נתחיל מחדש. אבל דווקא ביום שמיני עצרת, שהוא יום רוחני גבוה מאוד מצד עצמו, שעם ישראל כבר ממש בבחינת ימינות תחבקני, נמצאים ממש לפני כיסא הכבוד, יש שבעה רקיעים ועל זה כיסא הכבוד. ועם ישראל מגיע למקום הגבוה הזה ביום שמיני עצרת. והתורה כתוב קודש בריחו ואורייתא וישראל חדו. אז יום שמיני עצרת זה זמן של איחוד גמור בין קודש בריחו ואורייתא וישראל. יש אמנם הסבר יפה של המגיד מדובנה, על פי משל כדרכו שמסביר כל דבר. הוא שואל את השאלה ששאלנו. למה מסיימים את התורה וחוגגים ורוקדים עם התורה ביום שמחת תורה? למה לא רוקדים עם התורה ביום חג השבועות? היינו צריכים לעשות שמחת תורה, קיבלנו את התורה. ביום קבלת התורה לא היה יותר מתאים שנרקוד ונחגוג ונשמח. שמחת תורה שיהיה, למה כשמסיימים את התורה, כל שנה, אדם שמתפלל כל שבת בבית הכנסת, כל שנה מסיים את כל החמישה חומשי תורה. איזה קניין עצום. וצריך לזכור כאן מצווה כל שבוע לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. זו מצווה שיש כאלה לא שמים לב אליה, אבל זו הלכה מעיקר הדין, שכל שבוע אדם צריך לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום.
אדם שלא יקפיד על זה, יש לו עכשיו הזדמנות להתחיל מחזור מחדש מבראשית. כל שבוע קורא את הפרשה, מי שקשה לו פסוק פסוק, ואחר כך פסוק תרגום, יכול לקרוא כל הפרשה מקרא, עוד פעם כל הפרשה מקרא, ואחרי זה כל הפרשה תרגום. וזה קניין גדול לחיים, חוץ מהמצווה שאדם מקיים, מסיים את התורה, מגיע הזמן של שמחת תורה, רוקדים. שואל המגיד מדובנה, למה לא רוקדים ביום חג השבועות? למה בסיום? למה לא בהתחלה, כשמקבלים? משיב כדרכו על פי משל, תשובה נפלאה. אומר, משל למה הדבר דומה? מלך אחד חיפש חתן לביתו. ביתו כלילת המעלות, מושלמת. גם אם לא הייתה בת המלך, הייתה מושלמת. ומי שישא את ביתו, הוא יהיה המלך הבא. בדק את הנסיכים שיש בעולם שרצו את ביתו, אף אחד לא יתאים לו. כל אחד יש לו חיסרון אחר. הקים ועדה של שרים, אמר להם, תתחפשו. אז לא היה כמו היום שהיה תמונות, כולם מזהים מי השרים. אז מי הכיר מי שר? יכל ללבוש בגדים רגילים, אתה חושב שהוא אדם רגיל. גם המלך יכל להתחפש וללכת. לא היה מצלמות, אנשים לא ידעו אפילו איך המלך נראה. והשרים האלה התחילו לשוטט בערים, בכפרים, עוקבים אחרי בחורים, רואים מי אדם שנתן להם המלך רשימה של דרישות. שיהיה חכם, נבון, גיבור חיל, בעל מידות טובות, תעמידו אותו בניסיונות. אחרי מאמצים מרובים, מצאו איזה עיקר אחד, בחור, עובד אדמה, באיזה כפר נידח, שיש בו את כל מה שהמלך מחפש. עשו לו כל מיני ניסיונות של התמודדויות, ראו מוצלח ביותר. באו בשמחה, סיפרו למלך, כל מה שרצית, יש בבחור הזה. מלך אמר, מצוין, אני סומך עליכם, שאם בדקתם, נתנו לו את כל הנתונים. יום אחד העיקר הזה עובד בשדה עם מגפיים מלאי בוץ, עם המעדר ביד. פתאום קרקרה מלכותית, רתומה לסוסים לבנים, אבירים, עוצרת לידו. יורדים משם שרים נכבדים, שלום אדוני, המלך קורא לך שתבוא. המלך, לי, מה לי ולמלך, נבהל. אמרו לו, אל תיבהל, המלך משהו טוב, רוצה לדבר איתך. אמרו, טוב, אני אלך לבית, להתקלח, להתלבש, בגדי שבת. המלך אמר, תבוא עכשיו איך שאתה. אין לו ברירה, עלה כך למרכבה, וכל הדרך הוא מוטרד, מה המלך רוצה ממני? נכנס לארמון, אף פעם לא ראה מימיו פאר כזה, שטיחים, נברשות, עולה במדרגות, מלווים אותו שרים נכבדים. נכנס לפני המלך, נופל, קורע לפניו. להפתעתו, המלך, במקום לנזוף בו, חשב בטח יש את הטענות עליו, המלך מחייך אליו, מקבל אותו בחביבות, אומר לו, בוא, שב פה לידי, שואל אותו שאלות, מתעניין עליו, על עצמו, אחר כך שואל אותו, מה דעתך למדיניות הכלכלית שלי? מה דעתך למדיניות הביטחונית? הוא לא הבין מה לו ולכל השאלה, אבל המלך שואל, הוא עונה. והמלך מרגע לרגע מתפעל ממנו יותר ויותר. בסיום השיחה, אמר לו, תתכונן, תודיע להורים שלך, עוד שבועיים חתונה. מה חתונה? אין לי קלה, איפה חתונה? אמר לו, יש לך קלה. ביתי תהיה אשתך. ואתה תהיה החתן שלי, תתארגן, תודיע להורים. נדהם. הגיע אותו יום, בחתונה פגש לראשונה את הקלה. ובאמת, המלך לקח אותו, עשה אותו משנה למלך, נתן לו ארמון, כמו שראוי לחתן המלך. וכל פעם שבא למלך, המלך מקבל אותו בחביבות, מה אתה צריך, ומתפעל ממנו, מאוד שמח בו וגאה בו. אחרי שנה, ביקש פגישה עם המלך, נכנס למלך, המלך אומר לו בחיבה, מה אתה צריך? אמר לו, יש לי בקשה אולי קצת מוזרה, אבל אני רוצה לבקש שהמלך יארגן לי חתונה מחדש עם הבת. מה פירוש חתונה מחדש? אתה נשוי שנה. אמר לו, כן, אבל בחתונה היא לא שמחתי. אני רוצה חתונה שאני אוכל לשמוח בה. למה לא שמחת? אמר לו, אני אגיד למלך את האמת. כשהמלך אמר לי, אתה עוד שבועיים מתחתן עם ביתי, אמרתי לעצמי, כנראה שהבת המלך או שאין לה רגליים, או שאין לה ידיים,
או שהיא לא רואה. מה פתאום הוא לוקח אותי, עיקר אומר תהיה החתן שלי ומנחית עליי, אתה תהיה החתן. כנראה שיש לה איזה מומים, ולכן המלך לקח אותי. אני לא יכול לסרב. הגעתי לאולם, אני רואה קלה בריאה, הולכת ברגליים, יש לה ידיים, יפה תואר, הכל טוב, רואה, שומעת. אמרתי לעצמי, טוב, חיצונית נראה טוב, אבל אם המלך לקח אותי, כנראה שיש לה איזה מחלה נסתרת, שאני תוך כמה ימים יגלה את זה. עבר שבוע, שבועיים, חודש, אני רואה שלא, בריאה ושלמה, חכמה, נבונה, גם אם לא הייתה בת המלך, זכות בשבילי להתחתן עם אחת כזאת. אמרתי לעצמי, אולי יש לה מחלה שמתפרצת אחת לכמה חודשים. לכן המלך לקח אותי. עדיין לא היה לי שמחה. אבל עכשיו, שנה שאני מכיר את הכלל, עם כל הפרטים והאישיות שלה, ואני רואה שהיא כלילת המעלות, היא מושלמת. עכשיו אני יכול לחגוג ולשמוח שזכיתי בכלה המיוחדת הזאת. אומר המגיד מדובנה כך, כשעם ישראל אמרו נעשה ונשמע לקבל את התורה, עדיין לא הכירו את התורה, מה כתוב בה? אולי יש שם דברים שילחיצו אותנו. לכן קיבלו את התורה, אבל היה להם עדיין איזה חשש בלב. אחרי שמסיימים את התורה, מגיע יום שמחת תורה, עכשיו אפשר לחגוג ולשמוח עם התורה. כי רואים כמה התורה מחכימת פתי, כמה היא מרוממת את האדם, כמה היא מדריכה אותו איך לחיות נכון, איך לחיות בצורה מאוזנת בין חומר לרוח. לא כמו שיש קיצוניות בעולם, יש כאלה הולכים אחרי חומריות בצורה של התבהמות, עד שכבר ממש יורדים לשפל, ויש כאלה כמו בהודו או כל מיני נוצרים שבשביל להתקדש לא נושאים נשים ומסגפים את הגוף שלהם. התורה מאזנת את האדם. התורה אומרת לאדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותך, הוא רוצה שיהיה לך טוב בעולם הזה ובעולם הבא. והתורה נותנת את ההדרכה, איך לחיות בצורה נכונה, בצורה מאוזנת. שטוב לו לאדם לחיות בעולם, גם הגשמיות יש לו. אבל הכל בקדושה, הכל עם נשמה בפנים, הכל עם רוחניות. אדם שחי על פי התורה, טוב לו לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה הוא חי. לצערנו יש היום כאלה שלא לומדו תורה, עוד נלחמים בתורה, כמו אלה שבאו בכיפור, עשו שם מהומות, שזה לא יאומן כי יסופר, זה ממש צריך לזעזע כל נפש, ולעשות לנו חשבון נפש, עד כמה ניסינו לקרב את האחים הרחוקים שלנו, עד כמה ניסינו ללמד אותם, עד כמה דיברנו עם השכנים שלא דתיים, ששולחים את הילדים לבית ספר חילוני, לומר להם, לאיפה אתה רוצה להגיע? שעוד 20 שנה הילד שלך ילך להפגין נגד אלה שהם מתפללים בכיפור? הרי זה מה שמחנכים אותם היום, לאיפה לוקחים אותם. ואם אתה רוצה שהילד שלך ימשיך את המסורת, את השושלת, שאבותיך מסרו נפש עבורה, תשלח אותו לבית ספר שילמדו אותו תורה, שילמדו אותו מסורת. זה שקצת הילד מקבל מסורת במשפחה אצל ההורים, זה נמחק. כמה כאלה ניסו לתת מסורת עם בית ספר חילוני, אבל הילד הזה גדל, יצא לחול, התבולל בין הגויים. הנכדים כבר גויים, וההורים מזועזעים, לא חשבנו שעד כדי כך. אבל איזה הוא חכם, הוא רואה את הנולד. אדם צריך להרגיש אחריות על החברים בעבודה, על השכנים, על הקרובי משפחה שלו. נדבר איתם, תראו לאיפה החינוך הזה מוביל. אתה רוצה שהילדים שלך בעתיד ילכו ככה ויתנגחו נגד אותם שיש להם יהדות? וזה דבר שכשמראים ליהודי את המתיקות שבתורה, את היופי שבתורה, את האיזון שבתורה, לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. היה ראש שיבת אש התורה לבעלי תשובה אמריקאים, הרב נוח ויינברג זצ"ל. הוא אמר שכשהוא התחיל לקרב יהודים, אז מה הניע אותו? הוא היה יורד לכותל המערבי, רואה בחורים אמריקאים שבאים מחול רק לטייל עם שערות ענקיות, היה בא, מדבר איתם, מביא אותם לישיבה, המונים חזרו בתשובה על ידו. אז הוא אומר בהתחלה, מה הניע אותי לקרב יהודים? היה אומר הרב ויינברג, כי רציתי לדאוג לעולם הבא שלהם. אמרתי, יבואו לעולם הבא, הם יהיו בהלם. יעברו חיים ולא קיימו תורה ומצוות. העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. אבל אומר, זה בהתחלה. עכשיו, בשנים האלה, זה כבר היה סוף ימיו, הוא אומר, בשנים האלה, מה שמניע אותי לקרב יהודים, זה קודם כל שיהיה להם עולם הזה. כי בעולם החילוני אין להם עולם הזה כבר. הכל ריק, לא טוב להם. קודם כל שיהיה עולם הזה, אחר כך להם גם עולם הבא. זה דבר שכשבאמת מקנים את היהדות בצורה נכונה, רואים את המתיקות.
רק יש דבר גדול שרואים אותו בארבעת המינים של חג הסוכות. אדם שרוצה באמת להגיע להישגים רוחניים, לגדול בתורה, להיות מתוקן במידות, אדם שרוצה להשיג שלום בית, רוצה להיות אישיות נעלית. אחד הדברים שפוגמים בשמחת חיים של האדם, זה שהוא רוצה תוך דקה להיות מושלם. וכשזה לא קורה, הוא נהיה עצוב. והפסוק אומר, הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. יש שלב של זריעה, יש גם דמעות. זה לא קל. עיקר יוצא לשדה, בתקופה של הזריעה. הוא רואה אדמה יבשה. הוא צריך לפלח תלמים עם השור, קשה לו, בימים העמך שהיו מפלחים תלמים, בשמש, זורע זרעים, הדמעות יורדות. מי יודע, ירד גשם, לא ירד גשם, אבל בסוף כשהוא רואה את כל האלומות, את כל הכמויות של התבועה שהוא קוצר, הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. וזה כלל גדול, כל דבר שאדם רוצה להשיג אותו, אם הוא ידע מראש, בסוף אני אגיע, אם אני אעמול, הרי יגעת ולא מצאת, אל תאמין. מה אל תאמין? אל תאמין שיגעת. כי אם יגעת, בטוח שמצאת. אין מצב שאדם יגע ברוחניות והוא לא משיג. אין מצב שאדם יגע עם הדרכה נכונה להשיג שלום בית והוא לא משיג. עבודת המידות, אדם יגע, עמל, מתאמן, בסוף הוא משיג. רק השלב הראשון זה עבודה. הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. בדרך כלל כששואלים, כל אחד יכול לנסות, יש קבוצה נניח של 10-20 אנשים. תשאל אותם, לפי דעתכם, מה המצב הטבעי בשלום בית? כל זוגיות, זוג נשוי. מה המצב הטבעי בין זוג נשוי? שיהיה שלום בית או שלא יהיה שלום בית? כשאתה שואל 10-20 אנשים, תמיד תמצא תשובות חלוקות. אלה אומרים המצב הטבעי זה שלום בית, אלה אומרים המצב הטבעי זה שלא יהיה שלום בית. למה? שניים בבית אחד, איך יהיה שלום בית ביניהם? מה התשובה הנכונה? כדי להבין את התשובה הנכונה, ניקח דוגמה קצת שונה. רכב חדש הגיע עכשיו מהמפעל בחוץ לארץ. עדיין עם הניילונים. מה המצב הטבעי שלו? רכב נוסע או רכב מושבת? הגיע עכשיו מהמפעל, אתה יכול לעלות לנסוע? תשובה, אם תתדלק אותו, תשמן אותו, תטפל בו, הוא יהיה נוסע. לא תטפל בו, הוא יהיה מושבת. שלום בית זה אותו דבר. אם אתה משקיע, אז המצב הטבעי זה שיהיה שלום בית. אם לא משקיעים, המצב הטבעי שלא יהיה שלום בית. צריך לדעת, לא משיגים דברים בלי עמל. הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. צריך לדעת לוותר, צריך לדעת לדבר, צריך לדעת להתנצל, צריך לדעת איך להשקיע. כשיש השקעה, אחר כך מגיעים לברינה יקצורו, רואים את הפירות המשובחים. ככה גם אדם שרוצה להתפתח ברוחניות, לגדול בתורה. כל מי שלומד תורה ורואה את גדולי ישראל, אומר, הלוואי שהייתי כמוהו. מי שמכיר את מרן הרב עובדיה יוסף, יש יהודי שלא ישאף להיות כמוהו? אם הייתה, הוא אומר, הלוואי שאני אהיה כמוהו. אז צריך לשאול את עצמו, למה הוא הגיע ואני לא? אז לא נהיה כמוהו, נהיה חצי ממנו, רבע ממנו. אבל למה כל כך אנחנו רחוקים? התשובה היא, כי האדם אומר, אני רוצה להשיג, אבל לא מוכן להשקיע. גם אם הוא לא אומר את זה במילים, אבל זו המציאות, הוא לא משקיע, אז איך תגיע? אבל אם אדם משקיע, יגעת ומצאת, תאמין. כשאדם יגע, מתאמץ, יכול להגיע למקומות הכי גבוהים, שהוא מימיו לא העלה בדעתו שהוא יכול להגיע אליהם. יש פסוק, מלמד שלמה המלך, הוא מדבר על תורה, אבל מזה צריך ללמוד את המסלולים לכל עניין. הוא מדבר על ארבעה שלבים שכל אדם שרוצה להתקדם בלימוד תורה, אומר תדע לך, יש ארבעה שלבים שאתה צריך לעבור. וצריך לדעת, כשהוא מדבר על השלבים האלה, לפעמים אני שומע בחורים שמתחזקים, אומר, תשמע, אני בן 30. אם הייתי כמו הילדים בתלמודי תורה, שאני מקנה בהם, שכבר בכיתה ג' יודע חומש,
כיתה ה' כבר יודע גמרות, יודע דפי גמרא. אז היום הייתי במצב אחר, אבל בגיל שלי איפה אני יכול להתחיל? תמיד צריך לזכור שרבי עקיבא באיזה גיל התחיל ללמוד? 40. גיל 40. ומה התחיל ללמוד? גמרא? התחיל ללמוד א' ב', לא יודע קרוא וכתוב. אדם שהוא בן 20, בן 30, כבר יודע קרוא וכתוב, יש לו כבר הרבה ידיעות, שיאמין בעצמו שהוא יכול להתעלות, שיכול להתקדם הלאה. רק צריך לעמול, להשקיע ולהאמין שאפשר להגיע. רבי עקיבא התחיל בגיל 40 ונהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, מחבר הזוהר הקדוש. היה רבי עקיבא דורש כתרי אותיות, כמה דברים כתובים על רבי עקיבא, סוד האותיות, הכל היה בקי. משה רבנו אמר שהוא ראוי להיות במקומו, כמו שהגמרא מספרת. אומר שלמה המלך, נראה את הפסוק, שכשקוראים את הפסוקים במשלי, זה נראה כאילו ככה, יכולים לעבור על המילים, כאילו מילים כפולות. הגאון מבילנה העמיק חקר, העיר לנו את הפסוקים. שלמה המלך אומר כך, שתי מים מבורך, כדאי לשים לב למילים, שתי מים מבורך, זה השלב הראשון, ונוזלים מתוך בעריך, זה השלב השני. בהתחלה אמר בור, אחר כך אמר בער. בהתחלה אמר מים, אחר כך אמר נוזלים. השלב השלישי, יפוצו מעיינותיך חוצה. שלב הרביעי, ברחובות פלגי מים. זה פסוקים שם אחד אחרי השני בספר משלי. אומר הגרא, יש כאן מפתח גדול לכל אדם שרוצה להגיע לגדלות בתורה, אתה אמור לעבור את ארבעת השלבים האלה. מה ההבדל בין בור לבין באר? בור, אתה צריך לחצוב באדמה, אז הרי לא היה ברזים וצינורות כמו שיש היום. היו רוצים לשאוב מים, אז או שיש באר שזה מעיין נובע מאליו, יש גם חפור באדמה, אבל יש, המים נובעים מלמטה, זה באר. אבל בור, אתה צריך לחפור, לטייח אותו, לסדר שבילים, שכשהגשם יורד, הבור יתמלא. כי הבור אין לו מים מעצמו, אתה חופר אותו, וצריך לדאוג שהוא יכיל את המים, שהמים יגיעו אליו, ושלא יספגו באדמה. הרבה עבודה יש בשביל לבנות בור. אומר שלמה המלך, אתה רוצה לגדול בתורה, השלב הראשון, שתי מים מבורך, תעבוד קשה. תחפור בור, תסדר שבילים, תעמול, ואז תוכל לשתות מים מתוך הבור הזה. אבל אל תחשוב שזה יישאר ככה כל החיים. השלב הבא, אתה תראה שהתקדמת. ונוזלים מתוך בעריך, פתאום תראה שהבור שחפרת מתחיל לנבוע מים לבד. אתה עמל בתורה, פתאום מתחיל להתחדש לך חידושים. לפני כן אתה רק לומד, קולט. פותח ספרים, הולך לשיעורים, לומד. אחרי שאתה כבר משתפשף בתורה, פתאום אתה רואה שיש לך קושייה כאן, אתה שם לב לפסוק הזה, יוצא לך חידוש, קושייה בגמרא, יש לך תירוץ, אתה רואה שהרשב"א כבר אמר את זה. זה כבר נקרא נוזלים, זה כבר לא רק מים. נוזל זה נשפח, הוא נוזל. ונוזלים מתוך בעריך, זה נובע מאליו. אבל מי עובד עם זה? רק אתה נהנה מזה. השלב השלישי, שאתה מתקדם עוד בתורה, יפוצו מעיינותיך חוצה. זה כמו שהבאר עולה על גדותיו, המעיין נובע מים, מתמלא, מתחיל להישפך החוצה. ואז אתה רואה שלא רק אתה נהנה מזה, גם הסביבה שלך. אתה אומר דברי תורה, חברים מתפעלים ממך. כמה פעמים סיפרו לי בחורים שמגיעים, יש לנו שיעור שבועי בתל אביב כל חמישי בערב, לומדים עכשיו ספר משלי. אמרו, לפני שחזרתי בתשובה, הייתי יושב עם חברים, פטפטים, שעות. היום אני יושב איתם 10 דקות, פתאום מרגיש משועמם, הכל רדוד, מה זה בכלל מעניין, משעמם הדיבורים, הוא מתגעגע לתורה. כשלומד תורה, מרגיש איזה יופי, זה ממלא לי את הנפש, כמו דג שחוזר למים. וסתם דיבורים משעממים אותו. הוא מתחיל להגיד דברי תורה, מתחיל להגיד איזה חידושים, איזה עצות, והחברים מתחילים להתפעל ממנו. תרמת לי לחיים, נתת לי עצה טובה. איזה ידיעות יש לך? זה השלב של יפוצו מעיינותיך חוצה, שאתה כבר מתחיל ללמד אחרים. בן תורה נהיה תלמיד חכם, מתחיל למסור שיעורים, זה יפוצו מעיינותיך חוצה, השלב השלישי. השלב הרביעי, מי שבאמת עמל כמו שצריך, ברחובות פלגי מים. מה זה ברחובות? בהתחלה יפוצו מעיינותיך חוצה, זה מחוץ לבאר, הכל באזור, החברים שלך. השלב הבא, ברחובות, מקומות רחוקים, פלגי מים, יש זרימה של מים שלך.
שכבר אנשים אומרים חידושים בשמך, כמו מרן הרב עובדיה יוסף, כמו גדולי ישראל. אבל ממה הכל מתחיל? שתי מים מבוריך, תתחיל לעבוד. כשאדם עמל, כשאדם מתאמץ, הוא בסופו של דבר רואה פירות, רואה תוצאות. גם בארבעת המינים רואים את ארבעת השלבים האלה. ארבעת המינים, יש לנו ערבה. ערבה זה לא טעם ולא ריח. כשאדם מתחיל ללמוד, לפעמים הוא מרגיש, קשה לי. כל מי שהתחיל ללמוד גמרא יודע, להתחיל ללמוד גמרא. השפה קשה, איך בכלל קוראים את זה, איך המילים, מה הפירוש. אדם צריך לאמץ את המוח כדי להבין מה הקושייה, מה התשובה, להבין את החשיבה של הגמרא, את סדר הדברים. הוא מרגיש כמו ערבה, לא מרגיש טעם, לא מרגיש ריח. אבל זה רק בהתחלה. בשלב הבא, פתאום מתחיל להרגיש ריח, כמו הדס. הדס יש לו ריח. ממשיך הלאה, מרגיש גם טעם. אחר כך נהיה אתרוג. הרי הלולב כתוב שזה תמר, יש לו טעם. אחר כך מגיע לאתרוג, שזה גם טעם וגם ריח, זה הבחינה של אדם שכבר זוכה להגיע למקום גבוה בתורה. זה כנגד ארבעת השלבים. בכלל כל הארבעה, יש יסוד גדול בתורת הסוד, שהבריאה כולה מורכבת מארבעה שכולם מתאחדים לאחד. דוגמה, יש ארבע עולמות בתורת הקבלה כידוע, יש ארבע עולמות אביה. כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, בהתחלה ברא עולם רוחני זך, נקרא עולם האצילות, ממנו השתלשל עולם פחות רוחני, עולם הכוונה יקום, כן, יקום שלם. עולם פחות רוחני נקרא בריאה, אחר כך יצירה, בסוף עולם העשייה. וכל הכוכבים שאנחנו מכירים, כל הגשמיות, זה התחתית של עולם העשייה. והקדוש ברוך הוא, האור האלוקי, מקיף את הכל, ממלא את הכל, מלוא כל הארץ כבודו. אז יש ארבע עולמות אביה. אומרים חכמי הקבלה, ארבע עולמות אביה הם כנגד ארבע אותיות שהם הוויה. יש י' כו' כ'. שארבע עולמות הביאה כנגד ארבעת האותיות האלה, אצילות זה י', בריאה ה' וכן הלאה. בעולם הגשמי שלנו, כמה יסודות יש, ממה מורכב העולם שלנו, כמה יסודות יש? צר ספירות, אבל יסודות, ארבע יסודות. יש דומם צומח, חי מדבר, ויש אש, רוח, מים ואפר. האריז"ל אומר בספר עץ חיים, שהדומם, צומח, חי ומדבר, כל אחד מהם מורכב מאש, רוח, מים, אפר. רק מה ההבדל ביניהם? המינון. הדומם, האפר, הסלעים, מה העיקר שבו מבין, יש בו אש, יש בו רוח, יש בו מים, יש בו אפר. אבל מה המרכיב הכי חזק אצלו? האפר. לכן הוא דומם. פעם לא הבנו דברי הארי. הוא אומר שגם לדומם יש נפש, ויש בחינה של אש. אתה אומר, דומם, איפה יש? היום עם המיקרוסקופ יודעים שהדומם יש בו אלקטרונים שמסתובבים במהירות, הוא מלא חיות, יש בו נפש. רק בגלל שהאטומים מאוד צפופים, אז אתה רואה את זה כאילו זה דומם, אבל יש בו תזוזה. הם טוענים שבשפיץ של הסיכה, בחוד הכי דק, אם אתה רוצה לדעת כמה אטומים יש שם, תרשום מספר ואחריו 15 אפסים. זה המספר של האטומים שיש רק בחוד הכי דק של הסיכה. וכל אטום מורכב מאלקטרונים שמסתובבים. זאת אומרת שהדומם רוכש פעילות. היום מתחילים להבין את דברי חכמי תורת הסוד. הצומח, גם יש בו אש רוח מים אפר, אבל העיקר אצלו זה המים. החי, העיקר אצלו זה הרוח. והמדבר, גם יש בו אש רוח מים אפר. אבל מה המרכיב הכי חזק שיש במדבר? אם יש לנו אש רוח מים אפר, מה הכי חזק במדבר, בהכי גבוה? מרכיב האש. עכשיו נבין למה איש ואישה יש בהם את המילה אש. כי המדבר, המהות המרכזית שלו זה אש. זה הבערה הפנימית, זה הרצון לפעול, לעשות. רק יש י' באיש והי' באישה. כולם מכירים את הגמרא שאומרת, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. למה אש אוכלתם? כי המהות של איש ואישה זה אש. אבל אם מכניסים את השכינה, מכניסים את הקדוש ברוך הוא לתוך החיים, השכינה ביניהם זה כבר מרומם את החיים למקום אחר לגמרי. כי כל המסלול, כל הדרך חיים, הוא על פי רצון השם.
אז יש ויתור, יש הקרבה, שזו גם סיבה למה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בצורה של זוגיות, איש ואישה. היפלא מהשם דבר, הוא יכל לברוא אדם אחד שיעשה את כל הפעולות של האיש, כל הפעולות של האישה, והוא לא יריב עם עצמו. יהיה שלום בית, הילדים יגדלו בקו אחד, ובאמת הגמרא אומרת על הפסוק, אחור וקדם צרתני, שהאדם הראשון היה גוף אחד של איש ואישה דבוקים מהגב. וזה שהקדוש ברוך הוא לקח את הצלע, רשי, בגמרא זה שתי דעות, אבל מי שיראה את רשי, רשי הכריע כמו הדעה הזאת, שצלע זה לא כמו שהיום הרבה חושבים שכשלומדים חומש, מיד מסבירים הכוונה עצם, אלא צלע כמו צלעות הבית. יש צלע ההר, מה זה צלע ההר? הצד. והקדוש ברוך הוא חילק אותם לשניים. אז למה לא ישאיר? היה משאיר את זם ככה, וככה לא היה שלום בית, לא צריך בדין, אין גירושין, הכל היה טוב, אדם לא מתגרש מעצמו. יש כמה סיבות לזה, אבל הסיבה שנוגעת לענייננו, שלמות של אדם זה על ידי עבודת המידות שלו, על ידי שהוא עומד בניסיונות. הקדוש ברוך הוא שם נשמה בתוך גוף, כדי שעל ידי הגוף אדם יבנה את העולם הבא שלו. לכן, כל זמן שהאדם לבד, עדיין לא הגיע לשלמות הרוחנית שלו. כשאדם מתחתן, והוא חי בבית, עכשיו הניסיונות האמיתיים. כי בעבודה, זה שאדם מתנהג יפה עם כולם, יכול להיות שהוא רוצה שיגידו עליו שהוא בן אדם טוב. יש לו אינטרסים, אבל אחרי שהאדם נשוי, האמת מתגלית. בתוך הבית האמת מתגלית, גם באיש, גם באישה. יוצא שהשלמות של האדם היא דווקא על ידי שהוא מתחתן ועומד בניסיונות של עבודת המידות. כי תינוק נולד, הוא רק מקבל. כמה שהוא גדל, מתחיל לתת. איפה שלמות הנתינה? זה אחרי החתונה. וכשאדם משקיע בעניין הזה של עבודת המידות, של עמל תורה, של שלום בית, זוכה גם לשמחה תמידית. אדם שמגיע לשלמות הרוחנית, יש אדם שיותר שמח ממנו. רק היסוד הגדול שצריך לעמול בתחילה, הזורעים בדמעה ברינה יקצורו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, המארגנים העיקרים, הצופים בכל מקום שהם, בכל עם ישראל, שיהיה פתק טוב לכולם, לבריאות איתנה, פרנסה טובה, עלייה רוחנית, ושהשם ייתן בלב כולם אהבת תורה ויראת שמיים, לאחדות ושלמות אמיתית, אמן.